מתי בעצם מתחילים החיים? איך אפשר לבצע ניתוחי לב, עמוד שדרה וריאות בעוברים? האם לעוברים יש אופי? והאם בעתיד ניתן יהיה לגדל עוברים מחוץ לרחם? בלינסון בטוקהאוס תל אביב. גיא זוהר בשיחה מרתקת עם מומחי בלינסון על המדע והרפואה החדשה. והפעם גיא זוהר בשיחה עם דוקטור יובל גיא ליצ'נסקי מבית החולים בלינסון, מנהל המרכז לרפואת העובר, על עולמם הסמוי מן העין של העוברים, וכיצד אפשר לנתח עוברים בתוך הרחם ולהציל את חייהם. שיחה מעוררת תדהמה על עולמם הסודי של העוברים ועל תחום חדש ומרתק של ניתוחי עוברים. כשנקבע המפגש הזה, חשבתי שעובדים עליי, ושיש איזה טעות. שאנחנו הולכים לדבר על עוברים, ולשוחח עם מי שנמצא ברחם. ועכשיו זה נראה לי מהצד השני, אחרי שכבר חקרתי, ראיתי, קראתי, דיברנו, אז זה נראה כבר מובן מאליו. ועדיין, אני חושב שזה אחד הנושאים היותר מסקרנים שיש, בהתפתחות היפה של הרפואה, וגם, מדובר בסופו דבר באדם די נחמד, דוקטור יובל גלג'ינסקי, בסדר? גלג'ינסקי. אתה מנהל במרכז לרפואת העובר בבלינסון, תכף אנחנו נכיר את העובר. לא, אתה לא חייב להתחיל בשלב העוברות, אבל תן איזה משהו על המסלול שעשית ברפואה. למדתי בירושלים, לפני שתחלתי רפואה למדתי ביולוגיה, למדתי צלג וטרינואר, צלג תרופה, ביולוגיה זה רפואה בירושלים, ואז התמחות בגינקולוגיה, שהייתי בגינקולוגיה, הייתי בטוח שאני אהיה מיילד. מחדר לידה זה היה המקום, חושבים שהמקום עם הכי הרבה אקשן בבית חולים זה חדר מיון, ממש לא נכון, חדר טראומה, לא, חדר לידה. אתה מגיע לחדר לידה והדרמות שם, הם לא ניתנו אפילו לתיאור. והייתי בטוח שזה היה שם אני חדר לידה מיילד, ולקראת סוף ההתמחות נוסעים, לראות לאיפה נוסעים בעולם, לגבות את הדברים חדשים, והיה איזה רופא ככה ותיק בהדסה, ואמר לי, כדאי לך לנסוע ללונדון, יש מישהו שהוא עשה, הוא לימד את כל הסקירות המערכות ומעקב, כדאי לך לנסוע לראות מה יש שם. נסעתי לשם, ובדיוק אז הוא עשה איזה ניתוח תוכחמי, שזה נציג אחד כזה, ושראיתי את זה, אני זוכר, התקשרתי מנהל המחלקה שלי, אמרתי לו, נרי, זה מה שאני רוצה לעשות, זה. זה היה פשוט מדהים, כמו נחיתה על המאדים. פתאום אתה רואה את העובר בתוך הרחם, הבנתי שאין דבר קסום יותר מזה ברפואה. רגע, אבל בניתוח הספציפי הזה שאתה מתאר, כי אתה מדבר על משהו נורא נורא ספציפי, פתחו או שאמצעי? אמצעי. אוקיי, אז תכף אנחנו נפרק. נכנס עם הצלמה, אתה רואה אותו. עד כמה זה היה, שקפץ לך בשבילם בלונדון, כמה זה היה מפותח בישראל? בארץ, בגלל תחום רפואת העובר יש לו כזה קצת היסטוריה, ויש דברים שידעו לעשות בארץ כבר אז, אבל זה היה חושב בראשיתו, התחום היה בראשיתו, וכבר היו יסודות כאן בתשתית בארץ. איזה שנים אנחנו מדברים? 2010, משהו 2008, 2007. אוקיי. Okay. ואז אחרי שראיתי את זה, ידעתי שאני רוצה לנסוע לשם, ואז נסעתי ללונדון, הייתי שם כמה שנים, למדתי התחום הזה, ואז הגעתי בהתחלה להדסה, הקמתי שם את המרכז לרפואת העובר, ואחרי זה עברתי לבלינסון, והעתקתי את הפעילות לשם. אוקיי. עכשיו בוא נכיר את העובר. הרעיון נמשך 9 חודשים, אוקיי? ממתי אנחנו צריכים להתחיל להתייחס אליו, באיזה שבוע, ונכון, סופרים בשבוע? אני חושב שהעובר צריך להתייחס אליו מההתחלה, משבוע ה-12. כבר מההתחלה הוא... באיזה שלב שומעים דופק? 12? כפילו קודם, שמונה. אני כבר רחוק מהסתירות מהמחרות וכן הלאה. בשבוע 5 רואים איזה סקית כזאת, 4-5, בשבוע 6-7 רואים דופק, 8 כבר הוא מתחיל טיפה לזוז, 12 הוא פה באדם, ממש. והוא ממש... רגע. אמרתי לך, הזהרת, אני אצור אותך דברים שאני לא מבין. מה שאתה אומרת בן אדם? בשבוע 12? עכשיו זה באמת שאלה אישית. מה בעיניך הופך את התאים, חיבור התאים הזה, לאנושי? אני חושב שדבר שאני מראה, ברגע שאתה רואה שיש לו את המראה האנושי כבר, ואתה רואה את כל המערכות, אתה רואה באדם קטן, זה כבר שובט את הלב, אתה רואה באדם קטן, זה כבר עושה, זה כבר צובט בלב. ואני חושב שהוא כבר מתחיל להילחם על חייו. כשאתה נוגע בו עם מחט, הוא מגיב. אני חושב שזה כבר... באיזה גיל? אני חושב שסביב שבוע 12 כבר... אני אומר לך, בשבוע 12 שאתה נוגע... למה אתה נוגע עם אחת פה? אם אתה צריך... סליחה, עם כל הכבוד, תינור, הוא לא תינור, הוא בר, תעזוב אותו. קורה לפעמים שצריך להיכנס עם אחת לרחם. תכף תספר למה. כן, ואז אתה רואה שהוא כבר מגיב.
אני חושב שזה שלב, ברגע שבעל חיים מגן על חייו, או מנסה לברוח מסכנה, או כבר יש לו איזה תפניות כאלה, פישרס כאלה, שזה כבר בן אדם. אוקיי, השבוע 12, אתה אומר, כבר מתחיל ממש לקבל מאפיינים שלמים. בוא נמשיך בהתפתחות. ככל שאנחנו מתקדמים בהתפתחות, הוא נעשה יותר דומה לנו. למה מדברים על שבוע 22? כי אחרי שבוע 23, כי אחרי שבוע 23 אפשר להציל תינוקות שנולדים. אז אחרי ש... אז זה נחשב כבר בר חיים. בר חיים כי הפגיעה יכולה לטפל בו. אבל זה סתם. לפני כמה שנים זה היה 26, ואנחנו יורדו... אל תספר לי על זה. על הסתם הזה, על ה-23, מה זה אומר? בשבוע 23, חצי מה, נגיד 5-10% מהתינוקות האלה יהיו אנשים שיהיה אפשר להציל אותם, אנשים בריאים. מעט. הרוב ימותו, ואלה שהרוב שישארו בחיים, יהיה להם פגיעות נוירולוגיות. אבל זה בגלל דברים טכניים של הפגיע. עם הזמן, ויש היום טכנולוגיות שמתפתחות, יהיה אפשר לזוז עוד אחורה. זה רק עניין של זמן. כי מה אנחנו לא מבינים עדיין לעשות? מה אנחנו בפעולה של הרחם, אנחנו לא מצליחים לשרסר? אני חושב שעד עכשיו יכלו להסתדר מצוין, הרי העובר הזה, אני אגיד גם על משפט, העובר זה שלב בחיים שלנו שאנחנו חיים בתוך המים. נכון, אני מסתכל את ההתפתחות העוברית, בשל ההתפתחות שלנו כבני אדם, אנחנו מתחילים בשלב שאנחנו חיים בתוך המים, והגוף ערוך לחיות בתוך חיים מתוך המים. ובו זמנית, וזה משהו מדהים, בו זמנית מתפתחות אצל העובר מערכות שמאפשרות לו לחיות היטב בתוך המים, לזוז, לשחות, רפלקסים, הכל, מלא תנועות שהוא יודע לעשות, מלא דברים שהוא יודע לעשות, ובו בזמן מתפתחות מערכות שמאפשרות לו לחיות בחוץ. וזה מתפתח די במקביל, כדי שברגע שהוא יצא החוצה, ברגע אחד הכל מתהפך. בשנייה אחת, משהו שקורה פעם אחת בחיים שלנו, אפשרות לצאת מהסביבה המימית לסביבה היבשתית. נכון, וזה קורה פעם אחת בחיים, וזה בלתי הפיך. ועובר צריך להיפתח את הדברים במקביל. עכשיו, יש שלב מסוים שכבר אנחנו ערוכים לחיות בחיים בחוץ. זה בערך סביב שבוע 23. לפני זה, המערכות שלו עדיין לא מאפשרות לו את זה. ועובדים על האפשרות לאפשר לעוברים סביבה מימית? כן, בדיוק. בול. בארצות הברית... אז תגיד להם שאני חושב שזה רעיון טוב. אני מסכים איתך. יש שמפתח את זה, אני כל פעם אומר לו שהמקום הראשון מחוץ לארצות הברית שיהיה זה אנחנו. הם התחילו... אגב, הם רוצים מקום לעשות ניסויים פה. הם התחילו בבעלי חיים, בכבשים, מוציאים עוברים בשלב שמתאים בערך לשבוע 20-19, מוציאים אותם ומגדלים אותם לא באינקובטור, בשקית מימית. סביבה מימית ומחברים את חבל הטבור כמו לאיזה מערכת... אקמו, שאנחנו מכונת לב ריאה, שמחמצן, נותנת מזון, והוא גדל בתוך שקית, איזה 5-6 שבועות, ואחרי זה אפשר להוציא אותו החוצה. יש כבר כבשים כאלה, שגידלו אותם כך. די ביקש שיעשו את זה בעוד מודל, אז עוד כמה שנים, הרבה שנים, יצליחו לעשות את זה בעוד מודל, בעוד חזיר, ועכשיו קיבלו אישור לעשות את זה בבני אדם. יש כבר את המתקן. מי יתן אבל? אישה למשל שמגיעה בלידה מוקדמת, והתינוק בשבוע 18 הולך למות, והסיכוי היחידי שלו זה שאולי יחבר אותו למערכת הזאת. זה נראה לי שזה ילך לשם. חושב על המנהרה הזאת, זה מסובר. זה מתקן פשוט, שבתוכו נמצא חבל הטבור שלו יוצא החוצה לאיזה מערכת, שירו את המודל של הכבש, זה נראה מדהים, וגם המודל של הבן אדם יהיה מדהים. זה ייתן אופק, וזה רק שאלה של זמן שנוכל לעשות את זה, נוכל להציל את הכבש. כן. טוב, אבל זה עוד לא קיים. בוא נדבר על מה שכן קיים. שאמרנו, אני מחזיר אותך לחיי העובר. אוקיי, מגיל 23 שבועות, אז בעצם יש לעובר יכולת להיות באוויר. נכון? ובצורך כך, אינקובטור וכן הלאה. יש, מה הנקודה הבאה המשמעותית? כלומר, עובר, מבחינתו, אם תשאל אותו, מתי הזמן הראשוני, המינימלי, שהוא רוצה לצאת? שהוא רוצה לצאת, אני חושב שהיום אפשר להגיד שפחות או יותר, משבוע 28, אנחנו כבר במקום טוב. בשבוע 32 כבר הייתי אומר שהם פנסיונרים, אבל שבוע 28 הפגיעה יהרגו אותי. אתה נותן לפגיעה להשפיע לך יותר מדי. אבל הם יהרגו אותי. בשבוע 42 הם פנסיונרים. נכון, אבל 32 הפגיעות טובות היום זה כבר, זה לא צריך להיות בעיה. מה התכוון בעיה? אחרי שבוע 28, רוב התינוקות יישארו בחיים, והסיכוי לתחלואה נוירולוגית משמעותית הוא קטן. אנחנו כמובן מעדיפים שהוא לא יוודא בשבוע הזה, ונעשה כל דבר שזה לא יקרה,
אבל אני חושב ששבוע 28 זה כזה משהו שאנחנו יכולים לשאוף אליו. תמיד שכשני היו ילדים, ומסביבנו היו הורים או נשים עם בהיריון בסיכון, אז דיברו את שבוע 32. נכון. כי ה-28 היה 32. זה הפנסיונרים. כן. והיום זה פנסיונרים כבר במושגים שלך. כי מה למדנו? שאין כמעט תמותה בשבוע 32, והתחלואה... התחלואה, עזוב את התמותה. הרי משהו כבר בביטחון להגיד שבוע 28 להם, בואו נשחרר, אומר שגם הילד יצא, הסיכויים שלו לצאת רגיל. נכון. זה הביטוי הנכון, אבל... כן. אין ילד רגיל. כל הילדים מיוחדים. סליחה. אבל סימוכים נוירולוגיים משמעותיים אחרי שבוע 32 צריך להיות אחוזים בודדים מאוד. בהינתן זה שהוא נולד בפגיעה טובה, בבית חולים שיודע לקבל תינוקות כאלה, ערוכים ללידה כזאת, זה צריך להיות בסדר. אבל כמובן אנחנו רוצים לחכות, למשוך את ההיריון כמה שיותר, זה כמובן, זה הדבר האידיאלי, לא תמיד. אוקיי, אז למדנו, הבנו. עכשיו, בעצם, בוא ננסה לצלול ולהבין על מה אתה עושה? כלומר, איך התפתחה היכולת באמת לתקשר עם העובר בתוך הרחם? אתה רוצה לעשות את זה לפי דוגמאות או לפי איזו התפתחות היסטורית? מה נראה לך נכון? אני חושב שהדברים התפתחו די במקביל. בעבר, איך היינו רואים עוברים? רק שהיו נולדים. לא היה יותר מדי דרכים לראות אותם, אבל עם התפתחות הרפואה והמדע, לאט לאט התפתחו טכנולוגיות שמאפשרות לנו לראות העוברים, וברגע שראינו אותם, כל התיאורים האלה שהעובר הוא פרזיט מושלם, אני אפשר כבר לשמוע את המושגים האלה, שהוא, כל התיאורים נוראים של החפצה של הבן אדם הזה, פתאום רואים שזה לא כך. האולטרסאונד אפשר לנו, ותכף אולי נראה דוגמה של איך רואים באולטרסאונד, ואחרי זה הסתכלות ישירה עם מצלמה בפנים, ובמקביל, המדע שאפשר לנו כן להבין מה קורה, מבחינת ההתפתחות שלנו כעוברים, המדע ממש, המדע המולקולרי והמדע הגנטי. כלומר, אני אוכל בהמשך לשאול אותך שאלות ממש על מה עובר על העובר ברמת החוויה שלו? אפשר לעשות, כן. כן? כן. אז בוא נתחיל רגע באולטרסאונד. תראה רגע לדוגמה, כי היום אגב האולטרסאונד כבר הרבה יותר משוכלן ממה שאני זכרתי. נכון. זאת אומרת, הדוגמאות שאתה שלחת לי באולטרסאונד כבר נראו לי ממש... מתוחכמות. למה זה? כי הרזולוציה היא הופכת להיות יותר ויותר טובה, יכולת המחשוב היא מצוינת, ואפשר להתחיל לראות, כאן זה עוברים, נגיד, יש כאן כמה דוגמאות של שבוע 26, 8, 30, רואים כאן דברים מדהימים למעשה. זה לא חוץ מלראות, דבר שאנחנו רואים שהעוברים לא נראים אותו דבר. נכון? כל אחד נראה אחרת. ולמשל, הדוגמה באמצע שתינוק שיודע גם להכניס יד לפה, זה פעולה, מה זה מורכבת, הוא בחיים שלו לא ראה את עצמו הרי. הוא לא ראה את עצמו, הוא יודע להכניס את האצבע לפה, הוא יודע לשים את היד אל העין, הוא יודע... מה זה הוא יודע? הוא עושה את זה. זה נדחף לשם. למה אתה מייחס לו פעולה? אני תפעי לך עוד דוגמה, שתהיה שם, אוקיי. ללך לספק. נכון, הוא פותח כבר את העין. אבל תרשום לפניך שאני לא, בינתיים לא מקבל את זה. אוקיי. חיוך הוא כבר יודע לחייך, יודע לפייק. אותו דבר, זה המים. נכון, רואים כאן... אני כבר הבנתי, אתה קודם כל רוצה לשכנע אותי. כן. הבנתי, אוקיי. נכון, רואים כאן הוא בר. הוא יודע, למרות שהוא בחיים שלו לא ראה את עצמו, הוא יודע להביא את הרגל, לפתוח את הפה ולהכניס את האצבע לתוך הפה. זה לא באקראי. זה פעולה שהוא עושה. אתה אומר התמונות האלה צורו כדי להראות פעולה. היא ממש מראות פעולה. פעולה שהוא יודע בדיוק מה הוא עושה, יש לו מודעות גוף, הוא יודע בדיוק איך לעשות את זה, יש לו תפיסה במרחב. אני יכול להגיד לך שאחרי שהוא ייוולד, ייקח הרבה זמן עד שהוא יוכל לעשות דבר כזה. למה? למה הוא מאבד את זה? כי אני חושב שיש, כמו שאמרנו שאנחנו חיים בסביבה המימית, יש לו איזה מערכת הפעלה, עם מערכת רפלקסים והבנה של פעולות, וברגע שאנחנו נולדים, כאילו עוברים למערכת הפעלה אחרת לגמרי, הכל משתנה ויש לצורך ללמוד את הדברים, כאילו מחדש. לאן הולכת מערכת ההפעלה? אני חושב שהיא נעלמת, די נעלמת לגמרי, כי גם הרפלקסים שלנו משתנים, נכון? שאתה בתוך המים, הוא נושא מים, כאן הוא נושא מים בלי בעיה. שהוא יוולד, טיפת מים, והוא יחנק. הרפלקסים משתנים. כשאתה נמצא בתוך רחם, אתה עם הראש למטה, הולך ככה 9 חודשים, שהראש כלפי מטה, תנסה לקחת תינוק בן שבוע ולעשות... כי הוא לא משתמש באוויר, במים.
הוא משתמש בכל ההזנה שלו במקור אחר. אבל נשימה, תנועות נשימה, הוא נושם מים לתוך הריאות, הוא ממלא את הריאות שלו במים, הוא חייב לעשות את זה. למה? כדי לפתח את הריאות שלו, הוא חייב מים, והוא צריך לנשום מגיל נבי שלו. כלומר, הוא בר, יש לו מים בריאות. כל הזמן. קריטי. רק אני לא ידעתי את זה. קריטי. ואיך זה יוצא? ברגע שהוא נולד. אני הייתי שלוש לידות. אני מתנצל, אבל זו הייתה חוויה חיובית. הייתי שלוש לידות, לא יצא מים. יצא. זה נספק בשנייה. בתל השומר לא יצאו מים. בבלינסון אני לא יודע. אני אגיד לך יותר מזה. בקעובר, הריאות שלו, המי שפיר שנוצרים, זה חלק מהשתן, וזה חלק מהריאות. הריאות מייצרות אפילו מי שפיר. זה לא מגיל אותי. כן. זה לא מפחיד אותי, המי שפיר שלך. כן. אבל רגע. זה מלא במים, כאילו זה מפוצץ מים, זה כאילו מלא למים, והוא מוציא מכניס? בנשימה, כן. ברחם. ברחם. כל הזמן, משבוע צעיר. כלומר, בעצם התנועה של, התנועת הריאות, הוא מתאמן עליה כבר ברחם. נכון. מאיזה שלב בערך, אתה יודע? כן, אני יכול להגיד לך שמשבוע 16 כבר רואים את זה, ונשים מרגישות את זה. כלומר, בשבוע 16, אם עוקבים בצילום טוב, שתכף אנחנו נראה, אפשר לראות פעולה של... נכון, ואימהות מרגישות את זה כגיוקים. אומרים, העובר מגהק ברחם. כן? יש, כן, יש, אומרים, תשאל למשפחה. מרגישים שהעובר מקפץ. הם חושבות שהוא בועט. לא, כל הזמן אמרו, בועט, בועט, בועט. גיוקים, זה ה... וואלה. כן. ויוצא גם, לא. לא, זה רק... אוקיי, מה עוד... מה עוד תפתיע אותי עוד על החיים של העובר? עכשיו בוא נסתכל עוד כמה דוגמאות, זה אולי רואה כן, אתה רואה כן עובר עם עצמץ, פותח את העיניים, אתה רואה את העיניים, זה זאת מכיוון מצד לצד. מה הוא רואה? לא. כלום. הוא יכול לראות. לא, אבל הוא... חושך מוחלט. כלום. אבל... כל התפיסת מרחב שלו... אז למה איך ולמה העיניים נפתחות? זה הכל רפלקסים? רפלקסים. למה העיניים נפתחות? יכול להיות שהוא... הוא זותח אותם, אבל אתה רואה שהעיניים זזות מצד לצד, מה הוא גורם להזיז את העיניים לכיוון מסוים או אחר? לא יודע להגיד לך. אבל העיניים, יש כבר פעילות ככה שמתרחשת. נכון? עובר מוצץ אצבע. זה לא משהו אקראי. להכניס אצבע לפה זה לא משהו אקראי בכלל. וכי הם עושים את זה, הם יודעים לכוון את היד, שזה מדהים כל פעם מחדש, איך הוא יודע לעשות את זה, איך הוא יודע למצוא עם היד את הפה, הוא לא רואה את עצמו בחיים. איך יש לו תפיסת מרחב? לא מובן. אתה צריך תשובה עכשיו, או שאני יכול לחשוב על זה בבית? תעשב. כאן, נכון, עובר זה גם כעוד משהו מדהים, רואים כאן עובר צעיר, חמוד, מפייק, שם את היד על הפה, אבל זה רק מראה לנו שהפיוקים... אתה רואה שאתה, אז אני לא מסכים איתך. אוקיי. שוב אני לא מסכים. אני חושב שהוא צועק. לא, הפיוק. ואם אתה בוא... ומה זה מול מה זה? מה זה הדבר בצד? בצד ימין? יד. זה היד? שם את היד על הפה. מלומס. קיבל את זה. למה אתה חושב שזה פיוק? כי ככה נראה, זה נראה כמו פיוק, הם ממש מתמתחים, אתה רואה זה ככה, זה נראה כמו פיוק, וזה הולך בדרך כלל בצורות, יש איזה 4-5 כאלה ברצף, והם עושים את זה, גם כן, משבוע יחסית צעיר. זה מלמד אותנו לדעתי שהפיוקים שלנו, זה לא בגלל שחסר חמצן, ולא בגלל שאנחנו עייפים, זה משהו שיש לנו אינרנטי כמו כמעט כל בעלי החיים, וזה תבוא לנו, זה התנהגות שתבואה בנו מגיל צעיר. זה נראה לי תמיד כמו איזה ריסטארט, ריסט של המערכת. סתם אני מנסה. אנחנו לא צריכים, זה לא מעניין את כולם הדעות שלי. אוקיי. ואולי הדוגמה האחרונה, כאן שזה גם כן מדהים לראות, נכון? רגע, בוא רק תגיד מילה על הטכנולוגיה. זה כש... הילדה היו שאשתי הייתה בהיריון וכן הלאה לפני 20 שנה, זה לא היה. תמונות האלה לא היו. נכון. אנחנו התפעלנו נורא מתמונות הרבה, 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 הרבה פחות מדויקות מבחינת היכולת להבחין בפרטים. כי מה השתנה? אני חושב שמה שהשתנה זה יכולת המחשוב שהשתפרה מאוד, היכולת לייצר רזולוציה של תמונה גם בלייב, כזה לא רק... זה לא כי בעצם היכולת הגרפית השתפרה, אבל היכולת פשוט לקחת את כל האותות האלה ולהפוך אותם לתמונה יותר... בטוח. מתאימה לנו? כן. אז כאן מה שראינו עד עכשיו זה היה אולטרסאונד תלת מימד, ושראינו את התנועה זה 4 מימד, לא משנה, זה אולטרסאונד, זה הדמיה. כאן מה שנחמד לראות, אתה רואה למעשה תאומים. נכון, ורואים בתמונה, בצד ימין, רואים את המחיצה ביניהם, ורואים כמה הם קרובים אחד לשני. אתה רואה, לא כולם רואים. אבל כשאתה מסביר, אני גם רואה. נכון, רואים את המחיצה. אני לא ראיתי את זה לבד. כן, נכון. כן, כן, לא, לא, אני הבנתי. נכון, מחיצה שמה... כשאתה מסביר לאט, אני מבין מהר, אמרתי לך.
אוקיי. Okay. נכון? וזה נתנו ככה קצת להבין מה קורה במרובי עוברים, ונסתכל על דוגמה בצד ימין כאן, שאנחנו רואים, נכון, טוסיק של עובר עם הרגל שלו למעלה והיד על הפנים. עוד פעם, מה זה? מה? זה ראש של עובר עם היד, ומעל זה יש טוסיק של עובר, נכון? את העובר השני ששוכב עם האקוז שלו לכיוון הפנים שלו. אוקיי. הרבה פעמים בתאומים, אנחנו רואים את התאומים שהם בועטים אחד לשני. זה אין ביניהם מחיצה פה. היא מחיצה מאוד דקה. יש מאוד דקה? כן, לא רואים אותה, היא ממש דקה. אבל מה שמעניין כאן, זה שהתאום אחד בועט בשני, סבבה, אבל התאום שמקבל את הבעיטות ישר מגן על עצמו. יודע לשים את היד. זה אומר שהוא מרגיש, וזה אומר שיש לו רפלקסים של הגנה, שמירה על עצמו, זה מתפתח בשלב קצת יותר מאוחר, אבל רואים את זה. עוד פעם, מראה שיש להם חיים שלמים שם, יש להם שם, אני אומר לך, אתה מסתכל עליהם, זה גם ילדים, הם ממש, יש להם דינמיקה ביניהם, בלי שהם רואים... דינמיקה או תקשורת? תקשורת אני לא בטוח, תקשורת אולי אחרת, אני חושב שתקשורת בעוברים, בתאומים קיימת רק בתאומים זהים שיש להם, מחזור דם משותף. כי אז הדברים עוברים דרך מחזור הדם. זה סוג של תקשורת שאחד מתרגש, מפריש אולי אדרנלין, הורמונים של סטרס, זה יכול לעבור לשני. ברחם? ברחם. למה צריך להפעיל, למה הוא מתרגש ברחם? מה גורם לו להתרגש שם? בעיטה למשל? אולי בעיטה, אולי משהו שתזוזה. אולי שהאימא מאשנת. אולי שאימא אוכלת משהו שדרך מחזור הדם שלה, מגיע למחזור הדם שלהם. שום. נכון? אמבה. כן. מחזור הדם, אני חושב שהתקשורת בין האם לעובר, בין העוברים לבין עצמם, זה יכול... תכף, אני כן רוצה כן לדבר באמת על התקשורת מול האמא והרחם, אבל רגע, איזה תקשורת יש בדרך הדם? זאת אומרת, יש קשר, זה אני מאוד מביא, והוא אפילו קשר ברמה אולי קצת יותר עמוקה, אבל קשר גם במובן של שיח, של תקשורת, של... דיאלוג, ולא רק תגובות. אז דרך הדם שלנו מופרשים, עוברים הרבה מאוד סיגנלים, נכון? ניקח לדוגמה של סטרס, שאנחנו נבלים, מופרש אדרנלין מאדרנל, מופרש לדם, וזה משפיע על כל המערכות הגוף, זורם בדם, זה הורמון. אגב, זה הדם שלהם, דומה לדם שלנו? לגמרי. אוקיי. אותו דבר, כדוריות, טיפה יש להם את המאפיינים שלהם, אבל אותו מחזור דם, ואם הוא בא ומפריש משהו כתוצאה מסטרס, זה מתפשט במחזור הדם שלו. אם יש לו מחזור דם משותף. אז אני אשאר בשייקספיר, אם דוקרים הוא בא ומפריש דם? בטח, הוא ידמם. ידמם? בטח. איך זה יסגר? יש לו מערכת קרישה. בתוך המים? כן. וואלה. כן, אוקיי. כן. זה קורה? זה קורה במהלך ניתוחים שלנו, כן. לא, אבל קודם כל זה קורה במהלך הריון תקין, זאת אומרת, לא אמור לקרות. יש יכולת שמשהו יקרה חיצוני שיכול לפצוע עובר? טראומה. טראומה, תאונה, תאונת דרכים. אוקיי. אין דברים כאלה, לא משהו, הם עצמם לא פוצעים אחד את השני, ואמא לא פוצעת אותם. זאת אומרת, המים בסוד הרי כן מגנים על לגמרי, מוגן לגמרי, סביבה מוגנת לגמרי, אטומה לגמרי, אטומה לרעשים, אטומה לאור, אטומה לחיידקים, מוגן. הם נהנים? אני חושב שהנאה זה משהו שקשה לנו לדעת. זו שאלה מצוינת, כי אין לנו דרך לכמת הנאה. כי איך תעשה את זה? תריף להם. אנחנו רואים אותם בחייכים. עכשיו לפרש חיוך כהנאה, אני לא בטוח שאפשר, כי... אני איתך, חיוך זה הרבה דברים לא בהכרח הנאה. נכון. אבל... גם שתינוק שנולד, איך אתה יודע, נגיד שהוא אצלך ביד, תינוק בן יום, איך אתה יודע אם הוא נהנה? אני לא יודע. אני לא יודע. אני לא יודע כלום. אני אגיד לך דבר אחר, אני בילד השני והשלישי, גם לא חשבתי שהוא יודע. לפחות מבחינת ההסתכלות, אמרתי לו, אל תשליך את ההבנה של אדם מבוגר, לא בוגר, אבל מבוגר, על תינוק. אז אותו דבר פה, אולי הם לא... אולי אין להם... אבל אני לא שואל את זה, אני שואל, טוב להם? בתוך הרחם, אני חושב ש... אנחנו לא רוצים לצאת, או אנחנו רוצים לצאת. זה השאלה. אני חושב שמתמודדים שאלה כזאת. אנחנו אפילו לא יודעים מה גורם להם לצאת. אני אקח עוד צעד אחד, אף אחד לא יודע מה מתחילה, מה גורם לידה לקרות. אתם מוכנים, ויאללה.
לשיווק. כן, אנחנו עוד לא יודעים מה, אם הם מחליטים שתהיה לידה, אם היא מחליטה שתהיה לידה, יכול להיות שהיא מחליטה שזהו, נגמר. רק אני לא ידעתי את זה. מה זאת אומרת? זה לא נגמר, יש לי, אין פה איזה תהליך מסודר, עובדה שזה תמיד נגמר באותו שלב, פחות או יותר. אז אנחנו יודעים שמשך ההיריון הוא מאוד מוגדר, ואני שואלת השאלה מי מכתיב את זה. אם העובר מכתיב את זה, אם האימא מכתיבה את זה, חושבים שאולי השליה מכתיבה את זה, כי יש לה איזה תהליך של הזדקנות, השליה זה עובר, זה חלק מהעובר, שאולי בגלל הזדקנות שלה, היא מתחילה להפריש כל מיני דברים שגורמים ללידה, אבל זה, לא יודעים בדיוק, היה רעיון למודל שיכול להסביר, אז יש מצב ברפואה של אישה שיש לה שני רחמים, ויש מצב נדיר, שיש בכל הרחם עובר, שני רחמים, שני עוברים. כמה זה נדיר? מאוד נדיר. יש מקרים בודדים מאוד בודדים. אוקיי. וחשבו שאולי אם עכשיו נראה, אם למשל יהיה מצב שרחם אחד יולד והשני נשאר, זה אומר שהעובר מכתיב לעצמו. כי אם היה מכתיבה, הם צריכים להיוולד באותו זמן. נכון. זו הייתה איזו עודה שבדקה 10 מקרים כאלה, וחצי היה ככה וחצי היה ככה, ולא הגענו לשום הסקנה. היה מקרה אחד כזה שהקמנו זה עוד שבדסה, מקרה כזה, ואמרנו, אוקיי, עכשיו נראה מה יקרה שם, ובסוף עשו לדרוך קיצרי והוציאו את שניהם, אז לא יכולנו לדעת. אז אוקיי, בוא נתקדם עם הדמיות. הדמיות. ואז הגיעה הקפיצת מדרגה הגדולה מאוד. יש שם בצד ימין למעלה איזה מכשיר קטן וארוך בקוטר של 3 מילימטר שנקרא פטוסקופ. פטוסקופ זה האופטיקה שאיתה אנחנו נכנסים לרחם, נכנסים דרך דופן הבטן. מחט קטנה 3 מילימטר נכנסת ודרכה אפשר להבין. קשה מאוד להתרשם, אני ראיתי את המכשיר הזה, אבל קשה מאוד להבין כמה זה דק. 3 מילימטר. כמו מסרגה, דקה. זה מפחיד קצת. כן, אבל זה משהו, זה כמו מחט ארוכה, לא צריך להסתכל עליה. ואז עם הצינורית הקטנה הזאת שנכנס לתוך הרחם, אנחנו למעשה יכולים עכשיו לראות איך נראה העובר בתוך הרחם. וזה נתנו כבר תמונה אחרת. רגע, עצור. עצור רגע. אתה יכול? כי לא, אני ויתרתי לך בשלב ההסבר. מה זאת אומרת דוקרים פה? איך זה נכנס לרחם? הרחם נמצא מתחת לאור. אוקיי. נכון, מתחת יש את שרירי הבטן, אבל נמצא, נגיד, אישה בהיריון, אתה רואה את הבטן. תחת אולטרסאונד, אתה יכול לראות איפה אתה נמצא, וכמו שאתה עושה דיקור מי שפיר, נכון? עושים דיקור מי שפיר, שמים את המטמן של האולטרסאונד, אתה רואה את המחט לאיפה היא. כן, אבל דיקור מי שפיר, בגלל זה אני שואל. דיקור מי שפיר עושים אחרי בדיקות וברורים ואחוזים ואחוזי סיכון והסברים ואחד מי קורא לו והסטטיסטיקה של הרופא שעושה את זה וכן הלאה. מה עם זה? מה הסיכון פה? אם למשל במהלך סקירת המערכות, אם שיש איזה בעיה לעובר, תכף לדבר איזה בעיות יכולות להיות, וצריך לטפל בעובר, אז הדרך להגיע לעובר ולטפל בו היא להיכנס לתוך הרחם. אוקיי. ואז זה, כאן אנחנו משתמשים בפטוסקופ. יש סכנה לפגוע בעובר בכניסה? למעשה לא, כי אנחנו עושים את זה תחת הדמיית אולטרסאונד. הכניסה לרחם היא תחת מטמר של אולטרסאונד, ומכניסים את הצינורית הזאת שאנחנו רואים לאיפה אנחנו נכנסים. דווקא לפגוע בעובר זה הסכנה הכי קטנה, כי זה הדבר... והחור שזה עושה ב... החור שאנחנו עושים פה ברחם, מה שסוגר, זה אוקיי, אחרי דיקור מי שפיר, מה שסוגר את החור ברחם, זה השריר של הרחם שמתכווץ. השריר מתכווץ, וזה מה שמחזיק את החור הזה, החור בסק שעוטף את העובר נשאר תמיד. ולכן אחד הסיבוכים שיכולים להיות, זה שירידת מים, דם מוקדמת, דברים כאלה. אפשר לדקור מלמעלה. זה בדיוק, זה, אמרת את הדבר הכי נכון, צריך לדקור מלמעלה, כמה שיותר למעלה יותר טוב. אוקיי. לא תמיד זה מתאפשר. עכשיו תיכנס פנימה. נכנסנו פנימה. אוקיי, זה עובר סביב שבוע 16. רואים את העיניים עדיין עצומות, הוא עוד יפתוח עיניים, נכון, האף. רואים את הגברות, נכון, רואים את הפה, את השפתיים, רואים את הידיים, את האצבעות. חמוד. שקט, שלב. זה הגפיים מתפתחות לפני הפנים. יכול להיות דבר כזה? הכל מתפתח ביחד. כן? כן. כי הידיים נראות יותר כבר מסורטטות מהפנים, שראית הם עוד... שלב התחלתי כבו. הידיים יותר קל לנו לזהות את המבנה הסופי שלהם, זה נכון, כי זה כאילו כבר מבנה סופי. הבנתי את הרבה, זה בעיה אצלי. לא, זה נראה כזה, אבל בטח גם בידיים, היכולת של לתפוס והעצבו והכל, לוקח לו זמן, אבל המראה הוא כן יותר שלם בידיים. הידיים ממש מדהימות.
עכשיו, זה, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו צריכים שמי השפיר יהיו ככה מאוד צלולים, כי אם יש החירות במים, אז לא רואים ככה, זה דוגמה מצוינת. כאן רואים את התריסה של חבל הטבור לתוך הבטן, זה עוד דוגמה. כאן השבוע יותר מתקדם, המים יותר אחורים, כשאני נכנס עם, עם המכשיר, הפיטוסקופ, זה נקרא, הוא מזרים מים כדי שיהיה אפשר ככה לראות טוב. המים מפריעים לו. בשבוע 16 לא ראינו את זה. איזה שבוע זה? סנים 22, משהו כזה. הוא כבר מרגיש זרם של מים, והוא יודע להרחיק את זה ממנו. ממש אי סביעות רצון. וואו. כן, אז זה... איך אפשר להפסיק להסתכל על זה? מה אתה יודע לעשות בעזרת היכולת הזאת? אז הבאתי, אני חושב, איזה ארבע דוגמאות, להראות איזה ארבעה ניתוחים, כי כל אחד מראה קפיצה טכנולוגית אחרת, וגם שאני חושב שזה אנשים חשוב שיביא לו שאפשר לטפל עם מצבים שלפעמים נראה שהם כאילו עבודים לגמרי. הדוגמה הראשונה שגם כן קל לראות ולהבין אותה, זה עובר שגילו בסקירת המערכות שיש לו גידול בריאה. עכשיו, גידול בעוברים זה בדרך כלל משהו שפיר, לא מחלה ממארת, ולא, זה פשוט משהו גדל באיזה איבר, ובגלל שזה גדל שם ולוחץ, זה מתחיל להפריע לו. ואם זה כמובן קורה בריאות ובלב, זה לאט לאט פוגע בפעילות של הלב ויכול לגרום למוות של העובר. פעם לא היה יותר מדי מה לעשות, אני אראה לכם כאן, זה באולטרסאונד, כאן בצד, מה שאנחנו רואים כאן בצד ימין, זה לב תקין של עובר. רואים את הלב פועם, ומסביב ללב זה הריאות. שני הדברים האלה מסביב ללב. ככה נראה מצב תקין. ליד זה רואים משהו, זה אותו בית חזה, משהו נראה שם לא תקין, זה לא נראה אותו דבר. רואים שהלב לא נמצא במרכז הבית חזה, הוא דחוק הצידה, ויש שם איזה גוש. זה גידול ריאתי. עכשיו, אם ילדים תינוק כזה, ונגיד אוקיי, נילד אותו, כי לאט לאט זה דוחק ולוחץ לו הלב, הוא בסוף ימות מזה. אם מחכים יותר מדי, ומילדים נגיד, אז הוא ימות, כי מה, אין לו ריאות, איך הוא ינשום. ובעבר... לא הסברת למה זה קורה. אף אחד לא יודע. הרבה פעמים ברפואה אנחנו לא יודעים למה דברים קורים. עכשיו, מה שאנחנו רואים למטה, באולטרסאונד יש לנו אפשרות לצבוע את הכלי דם, לסמן כלי דם, אנחנו רואים את האדום והכחול, זה התנועה של כלי דם. רואים שכל הגידול הזה מוזן על ידי כלי דם אחד. ואז אם תינוק הזה היה נולד, היינו חוסמים לו את הכלי דם, צורבים אותו. הטכנולוגיה הזאת התפתחה ברחם, וגם כן יחסית באופן פשוט, בלי יותר מדי דברים מתחכמים, אפשר להיכנס עם מחט לכלי דם הזה, ולצרוב אותו עם לייזר, כמו שאנחנו צורבים כלי דם בהרבה דברים ברפואה. וכאן זה קצת יותר מורכב. מה, למה זה יעזור? כי אם לצרוב... לא, זה יהרוג את הגידול. ואז אולי... הוא יצטמצם או שהוא יישאר בגודל שהוא הגיע לו? אז אנחנו מקווים שהוא יצטמצם, זאת התקווה. וצריך לזכור שלעובר בניגוד לבאדם בוגר, תאי הגזע, אותם תאים שאחראים ליצירת הרקמות, עדיין פעילים מאוד. ואפשר לתת לעובר את הצ'אנס להתאושש ולהחלים, כאשר צריך לזכור שהעובר לא צריך את הריאות ברחם, הוא יכול לחיות, אבל יש לו מספיק זמן לעשות ולהתאושש. זה לא מה שהסברת קודם, אבל בסדר. אמרת שהוא נושם את המים כדי להתפתח. אבל בסדר, אין בעיה, הוא לא צריך את הריאות. אין צריך את הריאות. אני יותר מעניין אותי איך אתה פתרת את זה. מה שעשינו בצד ימין, מה שעשינו, הכנסנו עם מחט, תכף נדבר, רואים את המחט נכנסת, תחת אולטרסאונד, הכל כמצא תחת אולטרסאונד, עד למרכז, עד הכלי דם. העברנו סיב לייזר וצרבנו את הכלי דם הזה. עכשיו, כדי שעובר לא יזוז, בתחילת הפעולה אנחנו מזריקים לו חומר הרדמה לרגל, שלא ירגיש כאב, שלא יברח לנו, שלא ירגיש אי שביעות רצון, מזריקים לו משהו לרגל, כדי שלא יעשה שום תנועה שתהרוג את התהליך. שהוא לא יזוז ושלא ירגיש כאב. ולאמא אנחנו עושים לה הרדמה כמו בלידה אפידורל, אז היא לא מרגישה כלום, היא יירה לגמרי, יושבת איתנו, הבא נמצא איתנו, כולם נמצאים ביחד, ועושים את הפעולה. עכשיו צריך לזכור, יש כאן עצבים, ויש שם כלי דם, ויש מלא דברים שם, זה נראה כאילו, אתה רואה את האזור הלבן שם, זה האזור שנצרב. ככה ראית את זה? ככה. לא, גם יש לך... ככה. רק ככה, תחת אולטרסאונד. זה מאוד קשה לפעול כל העבוד ככה. תרגלים. אתה פשוט רואה הרבה יותר טוב ממני, כי אתה מכיר את הפרטים? אני יודע בדיוק איפה הכלי דם נמצא, ראינו את הצבע, נכון איפה הוא נמצא. אני נכנס ימחת, אני יודע בדיוק לאיפה להגיע, ועם הסיב של הלייזר אני צורף שם את האזור, את האזור, את הכמה סנטימטרים מסביב. והמזל שלנו שזה היה כלי דם אחד, אם היה כמה, זה היה ברוך, אבל אחד. ואז אמרנו, נחכה ונראה.
כעבור שבועיים, הלב חזר למקום, הגידול הצטמצם, רואים את זה כבר התחיל לדמות כמו בית חזה דקים. זה מראה לנו שאפשר, אם תפסנו טוב את הכלי דם, הגידול לאט לאט הצטמצם, גם אם תישאר שארית ממנו, לא נורא, הריאה השנייה בינתיים התפתחה, ובר תינוק עם ריאה אחת חי מצוין. תגיד לי אם הבנתי נכון, תינוק עם גידול, שגם קודם אפשר לראות את הגידול, אבל קודם אי אפשר לעשות עם זה שום דבר, ובאחוזים גבוהים, כשהוא היה יוצא מהבטן, היה מת, בגלל שהרעות שלו היו גבוה. בזכות העובדה שאתה יכול לראות בתוך הבטן, בתוך הרחם, את התינון ברמה הזו, ושיש את הטכנולוגיה גם לעשות עם זה משהו, הצלחתם לפתור את, או לנתק את קו החיים של הגידול הזה, להרוג את הגידול, והתינוק נולד? נולד. נולד, זה היה אחד התינוקות שהכי שמחנו לשמוע אותו צורח שהוא נולד. זה. צורח, כן, יש לו הרבה רעש, אז השתקנו את הכל, אבל זה התינוק. ילד תקין לגמרי, בריא לגמרי, כל שנה הורים שולחים תמונות חדשות, והיינו, וכמו המקרה הזה, היינו בכמה שנים האחרונות כבר 5 מקרים כאלה. זה בזכות זה שיודעים להבחן את זה, ואפשר לטפל. בסך הכל טיפול שהוא מורכב, בסך הכל יחסית פשוט. זה מדהים. זה סוג אחד של טיפולים שעושים רק עם אולטרסונד. אוקיי, אני כבר בכיתי, מה עוד? זה הניתוחים שאנחנו עושים הכי הרבה. זה בגלל המצלמה, זה לוקח אותנו איך שנעזוב את האולטרסונד, מצלמה. תאומים זהים, עובר אחד שהתחלק לשתיים בשלב מאוד מוקדם, שכפל את עצמו. בדרך כלל התחלקים לשתיים, אחרי שכבר השליה שלהם קיימת. השליה זה איבר של העובר שנצמד לדופן הרחם. זה אחד מהאיברים של העובר שיוצאים ממנו, זה כמו היד, נצמד לדופן הרחם ושמתאום מתקשר עם האמא. לתאומים זהים בדרך כלל יש להם שליה אחת. ובגלל שיש להם שליה אחת, שני חבלי הטבור מכל עובר מחברים נכנסים לשליה הזאת, ובגלל שנמצאים על משטח אחד, יש קשרי דם, יש כלי דם שמחברים ביניהם. תחשוב על שני עצים שנמצאים על חלקת אדמה אחת, והשורשים שלהם מתחברים אחד לשני. בגלל שמתחברים אחד לשני, יש להם למעשה מחזור דם משותף. מזריקים משהו לאחד, זה עובר לשני. אחד מת, השני יכול למות בעקבותיו. החיים שלהם תלויים אחד בשני. תאומים זהים. אחד הסיפוחים שקורים אצלהם, זה שמשום מה, תאום אחד, ובדרך כלל חיים מצוין. יש לי איזה איזון ביניהם והכל בסדר. יכול להיות מצב שקורה בערך אחד לכל 10 זוגות כאלה של תאומים, יש, הם יוצאים מאיזון ותאום אחד מזרים את הדם שלו לתאום השלים. אם היה כלי דם שהיה מחבר בינינו, והייתי מתחיל עכשיו להזרים נפחי דם אליך, הגוף לא יכול לסבול את זה לאורך זמן. הלב של התאום שמקבל את הדם, מתחיל ככה, זה מתחיל להתעייף מזה, הוא מנסה להיפטר מכל עודפי הדם, הוא עושה המון פיפי, רואים, בקיצור, אנחנו יודעים לזהות את זה באולטרסאונד. תאום אחד יהיה לו ריבוי ניכר של מי שפיר, והתאום השלי שתורם את הדם יהיה לו מיעוט מי שפיר. זה מצב שהורג אותם בצורה הדרגתית. ובסוף הם מתים מזה. אנחנו יודעים לזהות את זה על ידי בדיקת אולטרסאונד. אנחנו רואים את ההבדלים בכמות המים ביניהם, את זרימות הדם, לא משנה, מה שאנחנו יודעים לזהות. עכשיו, בגלל שאנחנו יודעים שכל הבלגן הזה נוצר בגלל קשרי הדם שמחברים ביניהם, המחשבה הייתה, בואו נצרוב את הכלי דם, אנחנו יודעים לצרוב את הכלי דם עם הלייזר הזה. יודעים לצרוב, בואו ניכנס, נראה את הכלי דם ונצרוב אותם ונתק את קשרי הדם שמחברים ביניהם. וזה מה שאנחנו... בדרך כלל הם מתנתקים רק בלידה עצמה? כי בדרך כלל הם נשארים עד הלידה, ואחרי שהוא נולד הם כבר נפטר מהשיליה. כן. כל הכלי דם על השיליה. נכון? אפשר להסתכל למטה, אפשר את הכלי דם האלה שמחברים ביניהם. ושהם נולדים כבר לא צריכים את השיליה, אז אין בעיה. אז זה אחד מהפעולות שאנחנו עושים, מסיס שגרתי, נכנסים לרחם, אנחנו מכירים איך נכנסים לרחם, רואים את התאומים, וכאן זה מדהים. זה התאום שמקבל את הדם, רואים, הוא ככה, יש הרבה מי שפיר סביבו, כיף נורא לראות אותו, הוא ככה, משאתה רואה שהוא כבר מזיז, לא שמח מזה שאנחנו משפריצו עליו מים. איזה שבוע זה? נקרא שבוע 20. הוא כזה, והתאום, תכף תראו את התאום השני, שזה מדהים לראות אותו, התאום השני, בגלל שהוא תורם את הדם, הוא יש לו מעט מאוד מי שפיר, אתם רואים אותו כאן שוכב, הוא לא זז יותר מדי, כי כל הקרומים צמודים אליו, אין לו מי שפיר סביבו, אז הוא ממש ככה, כאילו מנוילן לדופן הרחם, שניהם בסכנת חיים. בעבר היינו מאבדים אותם. עכשיו, וזה מדהים לראות את שניהם, זה נראה שכאילו הקטן נורא מסכן וזה, ושניהם מסכנים בדיוק באותה מידה. עכשיו רואים על הקרקעית שלו למטה את הכלי דם, תכף תראו אותם, את הכלי דם שיוצאים, זה יוצא מהכיוון של התאום התורם. והוא מתחבר, תכף תראו, עם כלי דם שיוצא
מהתאום שמקבל, הנה החיבור, כאן יש כלי דם, הנה, זה החיבור בין של כלי הדם. מוצאים את הסיב של הלייזר, וצורבים, ומייתקים את הכלי דם הזה. וככה, אתם תראו את הסיב, זה סיב לייזר שיודע ליצור במיוחד בכלי דם, הוא יודע לצרוב באורך גל כזה ש... כלומר, זה רק סותם, זה לא הורס. כן, זה לא חותך אותם. לא חותך. אנחנו לא רוצים לחתוך, כי אם יהיה דימום, דיבר על זה, אם יהיה דימום, זה לא יהיה טוב. ואנחנו עוברים כך לאורך כל ציר השליה, ומנתקים את כל הכלי הדם האלה. כמה יש כאלה? יכולים להיות איזה 5-10 חיבורים כאלה, ואנחנו עוברים כך לאורך כל השליה, ועושים כזה פס, מחברים שלא פספסנו כלום, ועל ידי כך אנחנו יכולים להציל את רוב התינוקות האלה. לא את... ואז מה שקורה, שכל תינוק יש לו את המחזור שלו. בדיוק. והתינוק שתרם יודע להפסיק לנסות לשחרר ולהתחיל לחיות עם מה שיש? הוא יתחיל לייצר מחדש את מה שהוא צריך לעצמו, הם יתאזנים. אם עשינו את זה ועשינו את זה בזמן, הם יתאזנו מצוין. זה ממש... איזה שבוע זה בזמן? בדרך כלל זה קורה בין שבוע 16 ל-24, אבל ברגע שמזהים את זה צריך לטפל מיד. שלא יש אורור בזה מהמצב הזה. ואני אראה לכם פה, זה גם כן פנטסטי לראות את זה. כלומר, זה האוברים האלה שרואים פה, שראינו כאן מקודם, זה הילדים. זה הילדים. והאימא היא פסיכולוגית, היא אמרה לי, זה הזכיר לי שהם היו ככה, זה הזכיר לי בדיוק שהם היו ברכב, המחיצה ביניהם וכזה. אבל זה מדהים לראות את התורם והמקבל האלה, שאנחנו מסתכלים כאן כעוברים, ואתה יודע, כל ה... מה זה סך כל עוברים? אני חושב שבדיוק... אותם אנשים, שלבים מוקדמים, שם חיים בתוך המים, כאן חיים מתחוץ למים, ושיש להם בעיה רפואית, צריך להציל אותם. שיש להם, שהם צריכים עזרה רפואית, צריך להגיש להם את העזרה הרפואית, כי כמו שזה ברור שצריך לטפל בהם שהם בחוץ, אותו דבר בפנים. מישהו פעם בדק עם אפופו היחסים ביניהם ברחם, איך זה נראה מחוץ לרחם? סתם. זה אמא היא פסיכולוגית, אבא גם. ידעת להגיד להם את זה? בטח, היא אמרה, אל תדאג, אני אתעד לך בדיוק. אנחנו, יש לה... איך אתה יודע לעקוב אחרי... אבל טוב. יש סימנים? אני אגיד לך, אנחנו יודעים בדיוק מי היה תורם ומי היה מקבל, יודעים איך הם היו, לפי המיקום שלהם ברחם. אבל אחר כך הם לא מתערבבים? לא, יש מחיצה שמפרידה ביניהם. יש מחיצה דקה שמפרידה, אנחנו יודעים, במעקב ויראה, אנחנו חייבים לדעת מזה כל תאום. לא, ברור, אז שאלה מה קורה שהם יוצאים וזה מתבלגן לך. אז אנחנו משתדלים לילד אותם, אנחנו משתדלים לילד אותם, לדעת מזה ימי, זה חשוב למעקב אחר כך, זה מאוד חשוב לדעת, כי יש סיבוכלי ספציפי לכל אחד. וואו, הנה משהו שלא ידעתי. שתי דוגמאות. לאח שלי יש תאומים, תאומות, מעניינים, לא רק בזהים. גם בלא זהים אתה צריך לדעת, או שפחות? אין לא זהים פחות, זה הזהים ה... אוקיי. הבא, כן. אוקיי. שתי דוגמאות אחרונות, קצרות. כאן זה מצב שמום שנקרא בקע שרפתי, חור בשרפת. חור בשרפת, השרפת זה שיר שאנחנו משמים איתו, ומה שקורה שעברי הבטן עולים לנו לתוך בית החזה. הנה, באדם מבוגר יש חור בשרפת, ועברי הבטן עולים למעלה, לא קורה שום דבר, קצת משתעלים, לא מתקדים את זה, אין שום בעיה עם זה. אצל עוברים, חור בשרפת, חצי מהם מתים, לא שורדים. למה זה קורה? לקח זמן, אבל זה גם כן חלק מהבנה. כי אחד הדברים שאתה מגלה כאדם מבוגר, זה כמות האנשים שיש להם בקע בשרפת ולא יודעים. נכון. אז עכשיו אתה הפתעת אותי עם בקע בשרפת ועוברים. נכון, אז מה שקורה בעובר... איך זה קורה? קורה. ככה, לא, יש שזה. מה שקורה, זה החור בשרפת שאנחנו רואים, נכון, וכל עברי הבטן ככה עולים. זה הדמיה, זה לא צוויה. הדמיה, רגע, הדמיה. אבל זה מסביר, אתה רואה את הריאות בשני הצדדים, הריאות בשני הצדדים, זה מפריע להתפתחות של הריאות. אצל עובר, שיש בקע שרפתי, יש את החור בשרפת, כמו אצל מבוגר, אבל אצל עובר, זה נמצא בתוך בית החזה, ואז הריאות לא מתפתחות. נודע תינוק שלא יכול לנשום, אין לו ראות שהוא יכול לנשום איתם. זאת הבעיה אצל בקע שרפתי אצל עוברים. ובגלל זה חצי מהם מתים. שהבנו את זה שהבעיה העיקרית שלהם זה לא החור בשרפת, כי את זה אפשר לסגור, אלא צריך לפתח את הריאות. אין השתלת ריאות אצל תינוקות, ואם אתה מחבר תינוק, הם פשוט, אין, לא היה. וזה הייתה גם כן איזו הברקה, שראו שעוברים שיש להם חסימה של קנה הנשימה שלהם, שקנה נשימה חסום, יש להם ריאות ענקיות. הבינו שהריאות אצל העובר מייצרות המון מים, וברגע שיש חסימה והמים לא יכולים לצאת החוצה, הריאות מתנפרות. אתה מחשבה, אז בוא ניקח עוברים שאין להם ריאות, נסגור להם את קנה הנשימה, לפרק זמן מוגבל, אבל נסגור להם, ואז הריאות יתנפחו ויגדלו.
זה הבסיס, וזה הטיפול שאנחנו עושים בקע שרפתי. וואו. אז עוברים שאנחנו עושים שיש להם בקע שרפתי עם מעט מאוד ריאות, אנחנו מנסים עכשיו ללחם ולייצר להם ריאות. אנחנו עושים את זה על ידי בלון שאנחנו מכניסים לקנה הנשימה של העובר, מכנסים עם אותו פיטוסקופ שלנו, תוך הפה של העובר, ממש לתוך הגרון, לקנה הנשימה, מרדיעים את העובר לפני, שלא יזוז, שלא ירגיש כלום, ומנפחים שם בלונית, שנמצאת שם, נכנסים לתוך הפה, ולמעלה זה הגג של הפה, אחרי אחר. כן, ומתגלשים ככה, עכשיו ברור לכם למה העובר חייב להיות מורדם, הוא הבעט אותנו בשנייה אחת, ואז אנחנו מגיעים למה שנקרא אפיגלוטיס, זה המכסה ששומר על קנה הנשימה, ששום דבר לא ייכנס אליו. אז כאן, בגלל שהוא משותק ומורדם, אז הוא מאפשר לנו להיכנס לתוך קנה הנשימה. עכשיו אנחנו עוברים לכם לתרי הכל, ונכנסים לתוך קנה הנשימה, ואנחנו יורדים עד למטה כדי להוכיח שאנחנו בקנה הנשימה של העובר, יורדים למטה עד לפיצוי של הריאות. אתה לא פוחד לעשות נזק? פוחד מאוד. ומה יש לעשות? אנחנו מכניסים כאן איזה בלונית קטנה שהגודל שלה הוא איזה 2 מילימטר, ומנפחים אותה במים, זה מתנפח לאיזה 2 סנטימטר, משהו גדול כזה, שאותם את קנה הנשימה לגמרי, חוסם אותו. ואז מוציאים, ומושכים אותה, מתנתקת, נשארת שם 6 שבועות. מציצים עוד פעם לראות זה שם, שזה לא ברח. ואנחנו רואים אחר כך באולטרסאונד שלאט לאט, הריאות מתחילות לגדול. לא אצל כולם. לא כולם שורדים, אבל חצי מהם, הריאות יהיו מספיק גדולות. איזה שבוע זה? מכניסים את הבלון סביב שבוע 27-29, כי אם מכניסים את זה קודם, הבלון, כשקנה נשימה הוא גדל, אז זה בורח החוצה, אם מכניסים יותר מאוחר, זה כבר לא עובד. כבר מצאו את החלון זמנים, זה כלום זה, כאן נראה לכם שאחרי 6 שבועות אנחנו חוזרים עוד פעם, ומוצאים את הבלון, עכשיו כמובן אם התינוק נולד שהבלון בפנים, אנחנו בברוך. נכון, אז צריך שהיא לא תלד בזמן הזה, ותמיד זה משמח מאוד לראות שחזרנו ונפגשנו שוב עם החבר שלנו, עם בלון, מפנצ'רים אותו, מוצאים אותו החוצה, ואז מחכים עד הלידה. בלידה כמובן אנחנו נערכים, יש טיפול מיוחד בתינוקות עם בקע שרפתי, יש איזה מנשים מטפלים בדרך מיוחדת, הם צריכים לעבור ניתוח לתיקון הבקע, אבל חצי מהם ישרדו. בלי זה אנחנו מאבדים כמעט את כולם. אז זה נותן תקווה לבערך חצי מהילדים האלה, שבעבר... וכבר יש מעקב לאורך שנים שהריאות מתפתחות? כן, כן, כן. זה, יש להם איכות חיים מצוינת לילדים האלה בסך הכל. דבר אחרון? כן. אחרון. הדבר האחרון זה פריצה דרך מדהימה. מדהימה. יוצא דופן. גם עד עכשיו, אתה יודע שגם עד עכשיו זה היה די מדהים. לא צריך... אם עד עכשיו היינו כזה נחיתה לערך, זה על המאדים ממש. יש מום שנקרא ספינה ביפידה, זה מום בעמוד השדרה. עמוד השדרה לא נסגר, העצם לא נסגרת, וכל העצבים יוצאים החוצה ובולטים לתוך מי השפיר. מי השפיר לא טובים לעצבים, הם פוגעים בעצבים והורסים אותם מאיזשהו שלב, ואז נוצר שיתוק מאזור הפגיעה ומטה. ואיך רואים את זה? רואים את זה באולטרסאונד, באיזשהו שלב, רואים שהרגליים כבר מפסיקות לזוז. הוא מאוד קשה, ובנוסף לזה, בגלל שיש את הפתח בעמוד השדרה, כל המוח... איזה שלב רואים את זה? באיזה סקירה? בסקירה מוקדמת כבר אפשר לראות את זה. כן? כן. בסקירה מוקדמת בודקים תנועה של הרגליים? בודקים, כן, מתח. אוקיי. כן. ובודקים את עמוד השדרה. התבחין המשולש, החלבון העוברי, זה למצוא את זה, זה בדיקה דם שכשיש דבר כזה, יש ערכים לא תקינים. החומצה הפולית שאנחנו לוקחים כל ההיריון, זה כדי למנוע את הדברים האלה. את הסגירה הזאת. לא כולנו לוקחים חומצה פולית בהיריון. אחרי שרואים את זה, כולם יקחו. אז ובגלל שעמוד השדרה פתוח, כל המוח למעשה צונח אחורה, כי המוח ועמוד השדרה מחוברים אחד לשני, המוח צונח לאחור, יש חסימה של כל הצנרת, כל הנוזלים שנוצרים במוח נתקעים שם, ומתחיל לחץ בתוך המוח, יש שם הנוזלים שמצטברים, הדבר הזה פוגע במוח הגדול שלנו, ותינוק הזה יכול להיוולד עם שיתוק ופגיעה מוחית, זה השורה התחתונה. תינוק הזה שנולד, סוגרים לו את תופרים לו את האור, מכניסים לו זה נקז מהמוח לבטן כדי לשחרר את הלחץ הזה, אבל הנזק שנוצר הוא כבר בלתי הפיך. השיתוק שקרה קרה, והנקז צריך להיות שם כל החיים, ילדים מאוד חולים, וחלק גדול מהורים האלה יעשו הפסקת הריון. לא כולם. עכשיו, בגלל שהדבר הזה קורה בתוך החיים, בתוך החמים, עלתה מחשבה, אולי אפשר לסגור את הפתח הזה, שלפני שכל הנזק הזה קורה, ולצמצם את כל הסיבוכים האלה. ואמריקאים היו הראשונים שעשו איזה תמונה הזאת שמוכרת, שהתינוק מחזיק את היד מחוץ לרחם, תמיד יצאת על כל מיני מגזינים וכזה, זה ניתוח שבו פותחים את הרחם, מוצאים את הרחם החוצה, עושים חתך, מוצאים את העובר, מוצאים כמה מוצאים את היד שלו, אבל מוצאים את הגב שלו, תופרים את הפתח הזה בגב, ומחזירים פנימה.
שעשו את זה, ראו שמפחיתים בחצי מהאנשים בערך את משפרים מאוד את התוצאות של הילדים האלה. יותר ילדים יוכלו ללכת בסופו של דבר, פחות ילדים יצטרכו את הנקז הזה, וזו הייתה עבודה כזאת ששוותה בין כאלה שטיפלו בה, בין כאלה שלא טיפלו בה, והראו שהטיפול הזה יותר טוב מאשר שלא מטפלים. זה לא מציל את כולם, זה לא פותר את כל הבעיות, אבל יסד את הילדים האלה במקום אחר. וזו הייתה פריצה הדרך. הניתוח הזה, אבל די פוגע ברחם, ופוגע בפוריות, לא מתאים לאוכלוסייה בארץ. היה נראה שאין טעם להביא את זה לארץ. ואז חברה טובה היא ברזיל, שכל חיי הקדישה לתחום הזה, התחלה שיטה אחרת. היא אמרה, אנחנו צריכים לעשות את זה כמו ששיטה הפיטוסקופיות. מה הבעיה? הבעיה שקשה עם חור אחד לעשות את זה? ניכנס עם ארבעה פתחים. קשה לראות בתוך המים, כי אם יש טיפה דימום, לא רואים טוב, נוציא את המים, ננפח בגז, כמו שעושים לפרוסקופיה רגילה. נכון, שעושים לפרוסקופיה רגילה בבטן, מנפחים את הבטן בגז ומכניסים כלים ועובדים. אתה מסתכל עליי כאילו שעשו לי, לא עשו לי. זה אותו עיקרון. נכנסים לרחם, מנפחים בגז, מוצאים את מי השפיר ועובדים ומתקנים. זה הדמיה פה. נכון. כן. וזו השיטה שבה אנחנו עושים. אנחנו היינו המרכז, המדינה הראשונה מחוץ לברזיל, שם עשתה את זה שעשינו את זה, למדנו את זה, מנהבנו את הטכנולוגיה הזאת לארץ, ואז אפשר לעבוד, לגזור, לעשות ניתוח מורכב, שלא היה מתאפשר לעשות את זה בטכנולוגיה הקודמת. וזה אפשר לתפור, אפשר לעשות הרבה דברים שלא היה אפשר לעשות אותם אחרת, וזה נותן לנו פתח לעשות הרבה מאוד ניתוחים אחרים, ממש לעשות כירורגיה יותר מורכבת של עוברים. זה ניתוחים מורכבים מאוד, אבל הם אפשריים, וזה נותן תקווה לילדים האלה. זה לראות ילד עם ספינת ביפידה הולך, זה משהו לא מובן מאליו בכלל. אז זה לא יהיה, לא כולם יהיו כאלה, יהיו כאלה שתוצאות יהיו פחות טובות, אבל זה שם אותם עוד פעם במקום אחר, בהשוואה לכאלה שלא טיפלו בהם. וזה נותן לנו אופק לטיפולים נוספים. כמה פעמים בשבוע אתה בוכה? ברור שאתה בוכה, נכון? במסיל דימה. נכון? קורה. לא מדהים? מדהים. כן, אבל קורה... לא מפתיע אותך שזה מצליח? זה מדהים כל פעם מחדש. זה מדהים לראות את ההתרגשות של המשפחות, ולפעמים כן מזיינים דימה שדברים לא מצליחים. זה גם כן מאוד עצוב. הטלטלות הן מאוד קשות לשני הכיוונים. אנחנו נסחפנו בזמנים לגמרי, ואני כן רוצה לאתגר אותך משהו עקרוני. מה עמדתך על הפלות? יש כן למעשה התנגשות בין שני עולמות. האוטונומיה של האישה על הגוף שלה, והזכות של התינוק לחיות. זה דברים שהם קצת לפעמים מתנגשים, זה קשה מאוד לפתור את זה, גם כן לא צריך לפתור, אנחנו לא צריכים לפתור את זה. אני חושב שצריך לתת לכל משפחה את ההחלטה, חייבים לאפשר הפלות. חייבים לתת להורים שרוצים את זה, זה לא קל להורה להגיד שהוא רוצה לוותר על הילד שלו. זה לא קל להם בכלל. הורה שחושב שיש ילד עם מוגבלות יהיה לילד קשה לחיות ולמשפחה שקשה להכיל את זה, צריך לעזור להם ולאפשר להם לעשות את זה. אז אני אשאל שאלה כאילו כפולה. כשבא זוג, התייעץ איתך, אתה מסביר להם את הסיטואציה, ואומר להם, תשמעו, אני ניסינו, עשינו ככה, אין לי אפשרות לעזור, ואין לי שום טיפול, גם כל הטכנולוגיה, אין לי שום טיפול. זה, איך אתה עוזר להם? אני בטוח שאתה לא אומר להם מה לעשות. אני משוכנע שאתה נותן להם את ההחלטה, אבל איך אתה עוזר להם לקבל את ההחלטה הזו? אני חושב שצריך לתת להם את התמונה איך הילד הזה יהיה. התמונה הכי טובה. ולתת להם את הביטחון שהם רוצים לעשות הפסקת היום, אנחנו נעשה להם את זה, והיתרון שבארץ אפשר לעשות את זה בכל שלב, אז לא צריך למהר, אם כן אפשר לתת להם את הזמן לחשוב ולהתלבט עם הדברים. אז אם ירצו הפסקת היום, אנחנו נעשה את זה, והם ירצו לגדל את הילד, אנחנו נלווה אותם בכל התהליך. ואני חושב שבעיקר צריך לתת להם את הזמן להתלבט ולהחליט, צריך לערב את שני ההורים, כי זה החלטות מאוד מורכבות, צריך ששניהם יהיו על אותו, עם אותו קו מחשבה, שלא יהיו קונפליקטים בין ונשים שמרגישות שהן צריכות הפסקת היום, צריך לעזור להם בזה. אתה פוגש אנשים שמתחרטים? כן, בטח. בשני הכיוונים. כאלה שעשו ניתוחים, טיפולים תוך חמים, והטיפול לא, נגיד, התינוק נפטר אחרי וזה, לא מתחרטים. אין חרטה שרצה, מדהים. כמו אנשים שעשו משהו, אנשים שעשו הפסקת הריון, אתה רואה אנשים שמתחרטים. לא יודע אם מתחרטים, יש תחושה שאולי יהיה אפשר אחרת. ותמיד צריך להגיד להם שני דברים. אחד, שיש ועדה להפסקת הריון. דנו בזה. זה כנראה משהו משמעותי, זה היתרון של הוועדה, שהוועדה מדברת כאן על זה, אם זה היה משהו מקושקע, שאם ראינו, זה חבל. וחוכמת הדיעבד היא לא חוכמה, צריך באותו רגע נתון, אני בטוח שהם חשבו והחליטו נכון. צריך לתת להם את הזמן, שירגישו שלהם עם זה,
זה תמיד יחלחל, אף פעם אין... אוקיי, אז מתוך אלף השאלות שיש לי, אז רק עוד שאלה אחרונה. הפסקת הריון, אני חושב שחייבים לשמר את זה בארץ, כי זה מאפשר לנו לעשות את כל הטיפולים האלה, ולהגיד להורים, אם משהו לא יצליח, תמיד נוכל לעשות הפסקת הריון. האם יש קשר בין האופי של העובר, לאופי של התינוק או הילד והאדם שמתפתח? האם לעוברים יש אופי? אני חושב שכן, אמהות. שיש להם בעיקר תאומים. אתה רואה את התאומים ואתה רואה שיש אחד שהוא ברדקיסט. אתה צריך לשעות להילחם איתו כדי כי הוא זזיתי. ואתה רואה את התאום השני שיותר שקט, נחמד, איזה כיף, תקל לך לבדוק אותו, ואתה רואה את זה בבדיקות חוזרות. אנחנו כבר יודעים ישר מי זה מי, לסמך ההתנהגות שלהם, שזה מדהים. אבל אתה שומע את ההורים שהם חוזרים ואומרים, הברדקיסט הזה המשיך להיות ברדקיסט כל החיים שלו. והשני... לא, אז אני חושב שיש להם אופי ברחם, אני חושב שיש הרבה דברים שנטבעים ברחם. נהדר, דוקטור יובל, אני מאוד מודה לך, אני מודה לכם על ההקשבה, בינתיים, שיהיה בריא. תודה רבה. רוצים לשמוע עוד? מוזמנים להאזין לפרקים נוספים בסדרת בלינסון בתוקהאוס תל אביב, בהנחיית גיא זוהר.